נתניהו ענה לה כשהטיחה בו שאין לו בכלל מושג איפה בכלל זה ניר עוז. תחקיר קורל סוויסה. תמונות בודדות שנותרו מאחרי השריפה הגדולה של כל הארכיון של התמונות שלי. שארית הפלטה, כמו שאומרים. באו אלינו הביתה, חטפו אותנו, ואחרי זה העלו את הבית באש. זה היה חומר בעירה מצוין. הכל נשרף, לא נשאר כלום. מחקו לי את כל העבר. יוכבד ליפשיץ בת ה-86 הייתה מהחטופות הראשונות ששוחררו משבי חמאס. 11 חודשים עברו מאז שחזרה לישראל. בעלה עודד בן ה-84 עדיין שם. מה שלומך? זאת שאלה שקשה לענות עליה. פיזית אני בסדר. מעשית, הראש שלי עדיין במנהרות. כל זמן שיהיו חטופים, אני חשה שאני נמצאת איתם שם. אני כל הזמן חושבת על מה הם עוברים, זה משגע אותי. אני מניח שאת גם חושבת הרבה על עודד. הרבה מאוד. קשה לי להאמין שהוא מחזיק מעמד. עודד נחטף פצוע, ויש לו בעיות לחץ דם, שהוא מדי פעם היה מתעלף, ומחלת ריאות מעישון. אם הוא לא מקבל את המשאף ולא מקבל את הכדורים, אני לא מאמינה שהוא יוכל להחזיק מעמד. יוכבד ועודד ליפשיץ הם ממקימי קיבוץ ניר עוז. היא הייתה צלמת, מורה לצילום ולחינוך גופני. ועודד עיתונאי ובעל טור בעל המשמר. ב7 באוקטובר הם היו בביתם בקיבוץ כשהתחילו התראות צבע אדום בלתי פוסקות. זמן קצר אחר כך, 5 מחבלים פרצו אליהם לממ"ד. עודד נורה בידו והתעלף. יוכבד נגררה בכוח מהמיטה. הייתי רק עם כותונת לילה ויחפה והכל, אז נתנו לי איזה שטיח שאני אתעטף בו. וראיתי את עודד מעולף, לא יכולתי לדבר איתו, לא יכולתי להגיד לו שלום, והשכיבו אותי כמו שק תפוחי אדמה לטוסטוס. אני מדגישה טוסטוס כי הקפיצים שלו פחות טובים. אז הרגשתי את זה טוב מאוד, כשאתה שוכב על הצלעות, זה די קשה. נסענו, הגענו עד לחרבת חזה. וניגש אליי אחד ואמר לי שאני אתן לו את הטבעת ואת השעון אם לא מוריד לי את היד. אז הורדתי את זה ונתתי לו. הגענו לאנגר גדול, ושם היה פתח למנהרה והתחלנו לרדת. פתאום התחילו להגיע מכל מיני פתחים לדרך הראשית, עוד הרבה מניר עוז ולא מניר עוז. ושם התקבצנו איזה 20 וכמה, ואחר כך עשו הפרדה. יוכבד נשארה עם 4 מחבריה מניר עוז. עם מרגלית מוזס, אברהם מונדר, ואמירם ונורית קופר. הם פרסו מחצלת על הרצפה כי הלחות שם מאוד גבוהה. ועל זה מזרונים, וכל אחד קיבל סמיכה וכרית. כל אחד אמר מה התרופות העיקריות שהוא מקבל. והם השתדלו לתת. מה מבחינת אוכל? פיתה אחת ביום, קצת גבינה לבנה על הפיתה, ומלפפון אחד ביום. הייתה לכם תקשורת עם האנשים ששמרו עליכם? מרגלית הייתה בתקשורת איתם, אנחנו דיברנו איתם מעט מאוד. היא כל דבר שהיינו צריכים, וזה היא הייתה המקשרת שלנו. אחרי כ4 ימים שהם מבודדים מהעולם החיצון, שאין להם מושג מה קרה לקהילה שלהם בניר עוז ובשאר המדינה, הגיע לפגוש אותם במנהרה מנהיג החמאס יחיא סינואר. הוא הציג את עצמו בעברית, הוא אמר שהוא דובר עברית מצוין, הוא היה הרבה שנים בכלא. הוא אמר לנו, אל תדאגו,
תוך כמה ימים יהיו הסכמים בינינו ובין ישראל ואתם תשוחררו. ואז אני שאלתי אותו, איך אתה עושה את זה לאנשים שכל החיים נלחמים על שלום ומסיעים אתכם לבתי חולים? אותם אתם רוצחים, אותם אתם חשובים? אז הוא לא ענה לי. מאיפה התעוזה בסיטואציה הזאת להגיד לו בכלל משהו? לא פחדתי. מה יכלו לעשות לי? להרוג אותי? בכל זאת, אני כבר בת 85 הייתי, אז את החיים שלי כבר עשיתי. חמאס שחרר 2 חטופות. הטענה שלהם, של חמאס, שזה מסיבות הומניטריות? אני הייתי מאוד חולה. אני הפסקתי לאכול והיכיתי, והם פחדו שאני אדביק שם ותהיה מגפה. איזה מצב הגעת לאיכילוב? מאוד ירוד, עם לחץ דם מאוד נמוך. בקושי עמדתי על הרגליים, אבל הלכתי על הרגליים שלי. לומר לכם את האמת, עברתי תופת שלא חשבנו ולא ידענו שנגיע למצב הזה. יום אחרי שחזרה, נערכה מסיבת עיתונאים מאולתרת ושנויה במחלוקת בבית החולים באיכילוב. סיפרה לראשונה על התנאים שבהם הוחזקה. היו צמודים אלינו שוטרי משמר שלהם וחובש, והגיע גם רופא. ליפשיץ סיפרה בכנות על הימים בשבי, אלא שהדברים עוררו סערה ונתפסו כגול עצמי להסברה הישראלית. היחס אלינו היה טוב. אני אמרתי את האמת, זאת המציאות שהייתה לי למטה. יכול להיות שציפו שתכעסי יותר. אני כועסת, אבל זאת האמת שלי הייתה. מה זה 40 מטר מתחת לאדמה? זה לא סביר. אבל לעומת זה קיבלנו מזרונים, סמיכה, כרית, וכמה שאני יודעת מאלה שנשארו אחריי, התנאים הלכו והורעו. אבל אני הדגשתי שזה אצלנו. היו כאלה שסבלו והיו כאלה שנרצחו, וכאלה שלא קיבלו תרופות ומתו. עודד, בעלה של יוכבד, הוחזק בנפרד ממנה. רק בדיעבד נודע לה שבימים הראשונים אחרי החטיפה הוא שהה בדירה בח'אן יונס. אחרי 50 יום שיצאו הבנות המשוחררות, אז אחת מהן, חברת ניר עוז, הייתה איתו יחד. ואז היא סיפרה לנו שהוא היה חי. והיא אמרה שהוא תפקד טוב והוא עזר לה הרבה, כי לה היה מאוד קשה. ביום ה-20 הוא הרגיש לא טוב, וגררו אותו החוצה מהחדר, ומאז נעלמו עקבותיו. אנחנו לא יודעים כלום עליו. בעצם אז מעבר ל-20 יום הראשונים? אנחנו לא יודעים כלום עליו. כמו הרבה אחרים. וכשאת חושבת עליו, מה את מעלה בדעתך? אני מאוד פסימית לגביו. אני יושבת בבית, רואה משהו, ואני מסתכלת לצד כדי להגיד לו מילה, ופתאום בעצם אני קולטת שהוא איננו פה. כי בן אדם שאתה חי איתו 64 שנים, מאוד קשה פתאום להתנתק, כשלא היית מוכן לזה, לא כלום, זה בבת אחת קט. כשאני יצאתי, הייתי בכפר המכבייה במלון, וישנתי. ב1 בלילה התעוררתי מתוך חלום, שעודד אומר לי, שלחתי לך שיר, תפתחי את הרדיו ותשמעי את השיר שלי. אהובתי תהיי לעד, כי את זוכרת. וזה שיר שאנחנו שנינו מאוד אוהבים והרבה שמענו אותו בבית. הלא בשם כל הקדושים אני דודך, מצהיר בזאת שלא אבקש את ידך. מאז יצא לך לחלום עוד על עודד? שני דברים נפסקו לי, הדמעות והחלומות. את לא בוכה? לא, מאז שיצאתי ונחטפתי לא בכיתי. המעיינות התייבשו.
אני מרגישה שאני מסוגלת לתפקד ולעשות. אני הולכת להפגנות, אני מדברת בהפגנות, אני פוגשת אנשים. אבל לבכות, זה אני לא מסוגלת. למה כל כך חשוב לך להיות שם? יש לי תחושה שאני מוסיפה כוח למפגינים. את מרגישה שזה משפיע? על השלטון זה לא משפיע. התחושה שלי שכולם יחזרו בארונות. למרות שמההתבטאויות האחרונות של הגורמים האמריקאים הכי רשמיים, אומרים שסינואר לא מעוניין במשא ומתן. גם שלנו לא מעוניין. לפי הפגישה שהייתה לי עם ביבי, אני יצאתי מאוד מאוכזבת. ההצעה שלי שתחתום על העסקה שתחזיר את החטופים הביתה. לפני כחודש זומנו שורדות שבי וקרובי משפחה של חטופים ללשכת ראש הממשלה בירושלים, לפגישה עם ראש הממשלה נתניהו ורעייתו. שאלי אותו אם הוא יודע במפה איפה נמצאת ניר עוז. אני שאלתי אותו, תגידי, אתה יודע לקרוא מפה? הוא אומר לי, בטח. אומרת לו, אז איך אתה לא ידעת איפה, אתה לא יודע עד היום איפה ניר עוז? אמרתי לו, בבית שלי לא היית. אשקלון, שדרות, הקיבוצים, ציר פילדלפי. אחר כך שהוא עשה מיצג, אז ניר עוז לא הייתה קיימת אצלו במפה. זאת אומרת שעד היום לא מעניין אותו ניר עוז. מה הוא אמר? הוא לא ענה. הוא הסביר לנו שהוא עבר סדרת שבויים. זה סדרה שהוא הקפיצו לי מקום. לא השפיע עליי יותר, זה מורכב. צחקתי. אמרתי לו, גם הבן שלי שיושב לידי. שניכם עברתם את אותה סדרה של אותה יחידה. אבל מה זה סדרה של שבוע שבי, שהחברים שלך מכים אותך וזהו, לעומת שנה בגיהנום? אני יצאתי בתחושה שהוא לא רוצה לשחרר, הוא רוצה קודם את הניצחון המוחלט, לא אכפת לו לתרום אותנו למדע. השבוע נפתחה במוזיאון ארץ ישראל תערוכה מצילומי השיוחד. המעטים ששרדו כי נשמעו אצל ביתה בלון. זה אירוע מרגש. עבורה זוהי גם סוג של תמונת ניצחון. זה עודד שמרצה. כנס נגד נישול והתנחלות ברצועה. כן. במשך השנים, עודד ואת הייתם אנשי שלום, הסעתם פלסטינים מעזה לבתי חולים, כן. האמנתם בפתרון. בדו-קיום. כן. משהו השתנה בתפיסה שלך? לא. אין לנו ברירה. אנחנו חייבים למצוא פתרון. אנחנו חייבים להגיע להסדר מדיני. עם מי? עם האנשים שחטפו אותך, עם האנשים ששרפו את ניר עוז? איך העולם סלח לגרמניה? את מסוגלת לסלוח לאנשים שעשו לך ולקרובים שלך ולקהילה שלך? לי לא נשאר כלום באירופה. והיום גרמניה זה אחת המדינות שהכי תומכת בנו. הם היו אכזריים מאוד. הם הרגו לי יותר. אין לי ברירה. המציאות היא כזאת שאנחנו חייבים למצוא הסדר. אנחנו חייבים למצוא דרך לחיות ביחד. איך את רואה את זה קורה? לא יודעת. את מחייכת. אני אעשה את זה. את אופטימית? חצי. אבל אני מקווה. אני מקווה שבסוף נגיע להסדר, כי אחרת כל החיים להילחם. יש לי 3 בנים, כולם היו קרביים. יש לי נכדים, יש לי נכד בצבא, עכשיו בצנחנים. יש לי נכד שגויס עכשיו, הוא עשה 7 חודשים מילואים, עכשיו הוא גויס עוד הפעם. איזה עתיד יש להם? אני מקווה שיהיה לזה פתרון מתישהו. כן, הנה עוד משפט שלך על
מה שהגדל לנו, החומר החזק בטבע, הקיבוצניקיות המבוגרות האלו שגרו על הגבול. ממש, אני קיבלתי את פניה של יוכבד ליפשיץ באיכילוב, ואני לא אשכח את הרגע הזה שהיא יוצאת מדברת מול כל העולם, 60-70 עיתונאים למצלמה, מספרת בתעוזה בדיוק מה קרה לה, ואני חייבת להגיד שאם יש משהו אחד שמחזק אותי, זה הנשים המדהימות והחזקות האלה מקיבוץ ניר עוז, לא רק היא, גם מרגלית מוזס ועדה שגיא ויפה הדר, חלק מהעם שלנו. ורחל מאופקים. כולם, שפשוט משאירות, אבל הם ספציפית היו במנהרה, השאירו מבט לסינואר, אמרו את אשר ליבן, לא פחדו להתאמץ עם המחבלים. הבטחתי לטלי שאני אכניס לה את זה. ואת חשפת כאן באופן שישי, בסדרה של כתבות, את אחד האירועים הכי קשים, משמעותיים של 7 באוקטובר, הבית של פסי. נכון, באמת שנה לאחד האירועים הקשים שהיו במלחמה, נזכיר 15 בני ערובה שהיו בבית הזה, ורק